עונת החתונות ככה בפתח, ובמסגרת ההכנות לחתונה עומדות קלות בפני החלטה של בחירת השמלה המושלמת. וואו. נמצאת איתנו ליאל ימין מהצוות שמלות כלה וערב, שתעשה לנו קצת סדר בבחירה הזאת. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, מה נשמע? ברוכה הבאה. את התחתנת כבר? לפני חודשיים. מזל טוב! מזל טוב. מזל טוב, וסימן טוב, סימן טוב. אז מה הטרנדים החמים בקיץ הקרוב? אז עכשיו הטרנדים שממש ממש הולכים זה לשמלות כלה בעצם חזר היותר נפוח, אם זה חלק, אם זה בעצם גיפיור עם תחרות אבל שלמים. ושמלות שניות יש לנו פנינים יותר, יותר נצנצים, יותר חרוזים. איזה שמלה את לבשת לחתונה לפני חודשיים? אני לבשתי 4. וואו! 4 שמלות. טוב, זה הזמן שלי. כן, ברור, אנחנו רק לא הוזמנו, אז אנחנו לא ראינו. אז לא תסתכל לנו עכשיו. רגע, אבל בדרך כלל כמה מחליפים? 2. הנהוג הוא 2. האמת שהיום כבר יותר 3, אבל יש כאלה שגם עושות 2. כן, זה נהיה... איזה 4 היו לך? לי היה ראשונה חלקה, שנייה חרוז, שנייה לבנה עם פרחים ומשובצת. 4 חודשים ישבתי לשבץ אותה, זה היה מפה ששיבצתי. שמלה שלישית הייתה כולה חרוזים ופרנזים, ושמלה רביעית הייתה כולה מזוורובסקי. איך לא ראינו? איך לא ראינו? נשמע מטורף. אתם מוזמנים לבוא לראות. נראה את התמונות. כן, בדיוק. כן. למה בעצם מחליפים שמלות? אז פעם זה היה יותר ממקום של נוחות, גם היום זה יותר ממקום של נוחות, כי שמלה ראשונה יותר כבדה, יותר נפוחה, ושמלה שנייה צריכה להיות יותר נוחה לריקודים, לזוז איתה. הגענו ל4 כפרה. כן, אז זהו. יש כל מיני שלבים בחתונה. תקשיבי, כלה ביום של החתונה שלה מרגישה שהיא מלכה, ובעצם היא כן, היא מלכה, זה הזמן שלה הכי להראות מי, מה היא, ובעצם שמלת כלה היא לגמרי, כאילו... כלות היום שנכנסות, אני בכל אופן, כשאני בוחרת להם את השמלת כלה, אני לפני זה מדברת איתם, בודקת מי היא, מה האופי שלה, ולפי זה מתאימה לה את השמלת כלה. עכשיו, בשמלה אחת את לא באמת יכולה להראות. בשמלה ראשונה את בעצם יכולה להראות בעצם אם את תבחרי שמלה שהיא לבנה וחלקה, אז בחורה שהיא יותר עדינה קצת, ויותר שקטה, ויש כאלה שהן יותר נועזות, אז הם יותר ישימו את התחרה ואת הנפוח, ואז בשמלה שנייה, הן כן רוצות קצת להראות את השובבות שלהם, את היותר מכורה, זה יותר קצת חשוף, יותר לזוז עם זה. חשוף השם שלו, סתם. לא חשוף מבחינה של חשוף, יותר נוח, יותר קליל. תן לנו טיפ, איך בוחרים בשמלת כלה? טיפ לצופות. קודם כל, אני יכולה להגיד שיש משהו שאני יותר מרגישה אותו לאחרונה, כלה צריכה לבחור את המלוות שהיא באה איתן, לבחור את השמלות כלה, ממש כאילו בהקפדה, כי יש בעצם מלוות שהן לא באמת קרובות אלייך, או באמת מכירות אותך, ואז את יכולה להיות עם כלה בחדר, היא תגיד, יואו, אני ממש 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 אוהבת את זה, ואז היא תצא להראות את זה למלוות שלה, והם יורידו לה את האוויר, והיא, דעתה ממש תשתנה, ובנוסף, מלוות שבאמת באות להיות איתך, כי כלה, עכשיו מודדת שמלת כלה, היא מרגישה עכשיו מלכה. היא רוצה לצאת ושכולם יתייחסו אליה. ופתאום היא יוצאת, וכל אחת בטלפון שלה, או פחות שם בשבילה. אז באמת, כאילו לבחור. אני ממליצה להגיע עם אימא ואחות, או מקסימום עם אימא וחברה, ולא מעבר לזה, כי גם יותר מדי דעות, זה גם יותר מדי... ממש, מבלבל. והשאלה שממש חשוב, שתספרי לנו המתחם החדש, שאתם פותחים הבאה. איזה מתחם זה? אז קודם כל, יש לי סטודיו לסלון כלות ממש ממש גדול. יש בו גם חדר התארגנות, שכלה בעצם ללא תוספת תשלום יכולה לבוא ולהתארגן אם היא לוקחת מאיתנו שמלות. מתחתיי הולך להיות חליפות חתן. בשבילנו. בשבילכם. ולידי הולך להיות השמלות ערב, כי יש שם ממש ממש ביקוש לשמלות ערב. כל האימהות והמלוות שמגיעות אומרות, למה אין לך גם שמלות ערב? אז החלטנו בעצם להתרחב, וזה בעצם נוצר גם ממקום שאנחנו רואים את הביקוש. בנוסף יהיה גם חדרי התארגנות ממש. עכשיו יש חדר התארגנות שהוא בתוך הסטודיו שלי, אז יהיה ממש מתחם שהוא ממש כמו מלון בוטיקי כזה, שיהיה חדרי התארגנות. איפה כל זה? כל זה נמצא בחולון. בחולון. זה מתחם אחד, מתחם שהולך להיקרא קוואלי. לי קוראים ליאלנד קוואלי. לסלון כלות, גם לשמלות ערב קוראים ליאלנד קוואלי. ולמטה לחליפות קוראים דה טיילור, החייט. וזהו, רק רוצה להוסיף ולהגיד שבתקופה
במיוחד האחרונה, ולאור כל מה שאנחנו עוברים, זה זכות בשבילי להיות חלק משמחות בארץ, ולשמח קצת. כמובן שזה תמיד שמחה שמעולה בעצב, אבל בעצם זה ממש זכות קצת באמת להרגיש שמחה וטוב בתקופה הזאת. ובעזרת השם יחזרו כל החטופים. אמן, אמן. אנחנו שמחים שאת באת אלינו, וסיפרת לנו את כל הדברים תודה שאירחתם אותי. תודה רבה. תודה ליאל.